חזרתי לכם. אז ככה, אני רוצה לעשות עכשיו מסכה איתכם. ככה, זה נקרא חימר ירוק, בסדר? מאוד מאוד דפקתי. וכשמערבבים אותו, מערבבים אותו עם חומץ תפוחים או עם מים. מומלץ, למי הוא מומלץ? למי שיש עור שומני, או שיש לו אקנה, הוא סופח שומנים, הוא מנקה את האור בצורה יסודית. לא מומלץ לעשות את המסכה הזאת למי שיש אור יבש בכלל, ובנוסף, לא לעשות אותה יותר מפעמיים בחודש. היא מאוד חזקה, והיא פשוט ממש תנקה לכם בצורה יסודית את הפנים. ועכשיו אני אכין אותה. ההכנה שלה היא מאוד פשוטה, נכין אותה ביחד. Okay, אז איך מכינים את הכלי? קודם כל אני ממוצע תמיד להשתמש בכוס חד פעמית וכפית חד פעמית, כדי שהם מסיימים, זורקים את זה לפח. אז היחס הוא פשוט שווה. אוקיי? אז אני לוקחת כפית יחסית גדולה, אחת, אפשר גם שתיים, אפשר להוסיף, אוקיי? והיחס הוא פשוט שווה. אז כפית וכפית של חומץ. מי שיש לה אור או רגיש, צריכה לשים, לחלק את הכפית הזאת לשתיים, זאת אומרת חצי חומץ, חצי מים. בסדר? וכמובן שאפשר, אוקיי, מערבבים, וזה המרקם שלו. ככה זה אמור להיראות. כמו שאמרתי, למי שיש לו רגיש, בין 5-10 דקות, אוקיי? מי שיכולה ככה לקחת את זה, בין 15 דקות ל-20 דקות, עד שבעצם היא מתייבשת. לאחר שמורידים את זה, יהיה לכם טיפה אדמומיות על הפנים, וזה מאוד מאוד נורמלי, זה בסדר גמור. לשים את זה מתחת לעיניים, בסדר? מתחת לעיניים באור טיפה יותר רגיש, אז אנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים לשמור את האזור הזה יותר לח, לכן אנחנו לא נשים באזור שמתחת לעיניים. בפנים, תיקחו את הזמן, ברגע שאתם עושים משהו פעם ראשונה, תיתנו לאור לתרגם את זה ולהראות לכם את זה בחזרה, איך זה משפיע עליו מבחינת רגישות. מבחינת טיינות, איך הוא מקבל את ההזנה שנתתם לו. בסדר? לא לרוץ. כל התהליך של הטיפוח האורגני זה בצורה איטית. תיקחו את הצעדים לאט ובצורה מחושבת. לא לעשות ביום אחד את הכל בבת אחת. אוקיי? זה לא מקובל, זה לא בריא לאור. זהו, תראו זה יפה אני. טוב, זה מתחיל להתייבש וזה מתחיל להיות מצחיק, אז הייתי חייבת להראות לכם איך אני צוחקת. זה עושה אתכם ממש, זה תופס את כל הפנים, את כל השרירים, פשוט אין, אי אפשר להזיז פה כלום. חוץ מת השפתיים קצת ככה, את העיניים למצמץ, הכל פשוט נתפס. הנה, אתם רואים פה איך זה התייבש כאן? ככה זה אמור להיראות. אי אפשר לדבר עם זה. אני עכשיו כאילו, אין, זה תוקע את הפנים. אז ככה, לא יכול לדבר עם זה, אני מנגבת את זה, אני עם זה כבר בערך 10 דקות, עוד מעט כבר רבע שעה וזה מספיק לי. כמו שאמרתי, אפשר לחכות אפילו אשי יתשבש למי שצריכה את זה. האור שלי הוא לא כזה שומני, ובגלל זה אני פשוט עוצרת את זה כאן. למי שיש פצעים ובעיות, יכולה להשאיר את זה עד שמתייבש, אין עם זה שום בעיה. אז אני שוטפת את זה, ממש אשטוף את זה עם מים, ומים קרים, או אפילו מים פושרים, כמו שצריך, ומגבת. זה הכל, לא לשים סבון. לא לשטוף עם סבון, אוקיי? כבר חוזר. אוקיי, אז הורדתי את הכלי. כמו שאתם רואים, יש לי אדמומיות, וזה נורמלי, וזה בסדר, זה יעבור. היה ניקוי חזק של החומץ תפוחים עם ההילינג, הילינג קלי, האינדיאני, ופשוט לתת לזה איזה שעה מקסימום, וזה כבר ירד, ולא לצאת לשמש שהפנים שלכם יש עליה אדמומיות. אוקיי? לא לצאת לשמש שיש אדמומיות. וזהו. אז יאללה ביי, תראה בווידאו הבא.